סטייל. פיר, כמה זה תרמינה? פירה. אה, פיר. פירה פריה. פירה פריה. שורש אני מחכה ניתוף רונן יש לנו את הכיסוי פה הכפי כיסוי נר התחות שבטים שמנקים את ה... שעריות ואת המשטחים לפני בדיקה אולטרסונית אחרי ניקוי ולפני בדיקה מבצעים עטיפה וניילון שרינק פה אנחנו רואים את הקו המרותח פשוט בחזה יפה בנוף הזה קצב ריתוך בערך 33 ראשים ביום זה קצב באמת יפה אנחנו יכולים לראות פה את הכיפופים גם כיפופים של אחד מעלה כשהצינור למעשה הולך ממש ממש לפי התוואי הטופוגרפי של השטח כך שאין לו שום מאמץ אפשר לראות את הצינור איך הוא יושב על השפלות בצורה מוחלטת משיקולים של בטיחות יש לנו צוות שלמעשה סתם מרימות חול על מנת למנוע מצב של הידרדרות ונפילה כמו דומינו של הצינור רואים שמה יש לנו כבר בגר שמתקדם מאוד בחפירה של התעלה הכל נעשה פה במקביל בנוסף יש לנו צוות בהתקנה של הפיגועת היא נקרא הסניקה למטה אנחנו רואים בגר ופרקית והמסע של חומר לעתור למעלה, זה חומר לריפוד הצינור פה אנחנו רואים את הערימות שחומרות שהצינור למעשה לא יידרדר יש לנו בוגו 460 באגר 50 טון שחופר את התעלה, התעלה הזאת היא כבר כל האבן בה שברנו אותה עם חתישים גדולים מאוד, אבן מאוד קשה, אבן מצורנית, השחיקה שלה גדולה מאוד